עכשיו שיצרתם חשבון ואתם מסוגלים, יצרתם חשבון שנקרא free tier, חשבון שהוא trial, חשבון שהוא מעין evaluation של 12 חודשים, החשבון הזה נקרא AWS free tier. מה שחשוב לי לציין זה שאנחנו במהלך הקורס נשתדל מאוד לעבוד בתוך המגבלות של חשבון חינם, וחייב לציין ש-AWS עושה עבודה נפלאה שהיא באמת מאפשרת לסטודנטים, מי שרוצה ללמוד את את התחום הזה, לעבוד וממש לנסות כמעט כל דבר, כמעט בחינם, כלומר בחינם ברוב המקרים, אבל חשוב לציין שחלק מהמקרים במהלך הקורס, אנחנו נאלץ להיכנס לאיזה שהם עלויות, זה כמה דולרים כמובן. אבל בכל זאת חשוב לי שוב פעם לציין ולומר לכם ולתת לכם טיפ מאוד חשוב, זה שבמהלך הקורס שאתם תבנו כל מיני דברים, אתם תראו גם אותי עושה את זה, כשאנחנו בונים כל מיני דברים, אין שום בעיה פשוט מאוד למחוק את אותם אובייקטים. מיד שסיימתם את הקורס על S3 או Instances או Windows Instance או ALB או whatever, סיימתם את הסרטון, סיימתם את התרגול שלכם, פשוט מאוד למחוק את האובייקט, אוקיי? זה אחד הטיפים החשובים ביותר שיש לי לתת לכם. אתם רואים, פה אני נמצא באתר של AWS ומדברים כאן על ה-AWS free tier, ואתם יכולים לראות שזה באמת free, אבל יש לו כמה usage limitation. והלימיטיישן זה כאשר אתם תרצו, למשל, להשאיר את החשבון שלכם פעיל עם כל מיני אובייקטים שברמה של 5-10 דקות הם לא עולים כסף, אבל לתקופה של כמה ימים המונה מה שנקרא דופק. לכן מה שחשוב לי לעשות, למשל במקרה הזה, שימו לב, זה א', הנה הטיפ הראשון, א', אתם מסיימים עם איזשהו סרטון או עם איזשהו סשן של ההדרכה, ניסיתם כמה אינסטנסים, ניסיתם משהו, פשוט מאוד, או לחבות אותם ואפילו יותר טוב, פשוט למחוק אותם. כך אתם ב-100% לא תצטרכו לשלם כסף, וזה באמת יהיה חוויה של חינם, פשוט זה יהיה באמת באמת חינם. אוקיי, שימו לב, אני כרגע לא צריך יותר את השרתים האלה, כי סיימנו איזושהי הדרכה, אני פשוט אעשה להם סטופ, ואפילו עדיף, אם כבר, לעשות להם אפילו טרמינט. פשוט לנקות אחריכם. אתם עושים תרגול, לומדים יום, שעתיים, שלוש, פשוט אחריכם לנקות, פשוט למחוק, לעשות דליט. לדוגמה, אני יכול להיכנס פה ויש לי כמה לוד בלנסר שבניתי לצורך לטובת העניין. שוב פעם, אני פשוט הולך ומוחק אותם. שימו לב, יש לי פה איזשהו ALB, אני פשוט מוחק אותו. סיימתי עם ההדרכה עליו, או סיימתי עם ההתעסקות עם הדבר הזה, למדתי את החומר, אני מבין, אני פשוט ממשיך. עכשיו, זה כל היופי, תרצו שוב פעם לייצר את אותו אובייקט, זה גם תרגול טוב בשבילכם, וגם באופן כללי זה לוקח כמה דקות ליצור את אותם אובייקטים. אז הנה אני נכנס פה למשל ל-EC2, ואני אמחק את האינסטנסים האלה, כי אין לי בהם יותר צורך, היכול מאוד להיות שאני אחזור ללמוד בעוד יום-יומיים למשל. אוקיי? אז, הטיפ החשוב הראשון שלי עבורכם זה